הכנס הזה, כשראיתי מי מגיע מכל המקומות, זה עשה לי טוב. זה לא רק לראות את האנשים שאני מכיר, אלא אנשים שהרבה זמן לא ראיתי, והגיעו במיוחד לכבודך יהודי. אז אני קודם כל באמת רוצה להודות לכל אלה שהגיעו מקרוב ומרחוק, באו כולם לכבודו של יושב ראש הכנסת, יולי אדלשטיין. ומותר לי להגיד שיולי נמנה בקבוצה האיכותית של הליכוד, שעושה שוב, בכל תפקיד שהוא היה, עשה עבודה נהדרת. ובאמת, אני, יולי, רוצה להגיד לך, בשם עם ישראל, בשם תושבי אור עקיבא, בשם כל האזור, הרבה הרבה תודה על כל מה שאתה עושה לעם ישראל. האוזן שלך תמיד קשובה, הלב שלך פתוח, ושוב, כיוון שאני הייתי גם שם, איפה שאתה נמצא היום, אני לא רוצה להעריך, כי בואו לשמוע אותך, לא אותי, פחות אותי, בואו בעיקר לשמוע אותך, אז אני רוצה לברך אותך ולאחל לך הרבה הצלחה. אתה מביא כבוד לליכוד, מביא כבוד לכנסת, ומביא כבוד למדינת ישראל, ועל כך מגיע לך יישר כוח. ואתכם אני רוצה, כמובן, לאחל לכם שנה טובה. מי ייתן והתגשמו משאלות לבכם מבינו לטובה. אמן, כן יהי רצון. חג שמח לכולם.